אנחנו מגיעים לכלי הבא, והכלי הבא זה כלי שמאפשר לבדוק ספציפית את רידאקס. בואו נתקין אותו. הכלי הזה זה Chrome Extension, אז ניכנס לגוגל ונחפש Redux Dev Tools. הנה הוא פה. בואו ניכנס אליו. Add to Chrome, Add Extension. הנה אנחנו רואים אותו כאן, ונבצע קיבוע לכלי הזה. הנה הסיכה. כמובן זה לא משהו שאנחנו חייבים לעשות, אבל הנה אנחנו רואים אותו כאן. שוב פעם הוא מראה שאין אתר ב-React כרגע, או באתר שמשתמש ברידאקס ליתר דיוק, ובואו נבצע איזשהו ריפרש, ועדיין אנחנו לא רואים. בכדי לעבוד עם הכלי הזה, אנחנו צריכים לחבר משהו לקוד שלנו. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט התקנה. אז אנחנו רוצים לגשת ולפתוח טרמינל, ולבצע התקנה של npmi redux, מקף dev tools מקף extension go. אז הוא מתקין לו את זה, ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לחבר משהו לרידאקס, ואנחנו מחברים את זה ברמת הסטור. ניתן לו להתקין כמה זמן שהוא צריך. בואו ניגש לתיקייה של הרידאקס, הנה הסטור שלנו, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה אובייקט הסטור. אנחנו רואים שאובייקט הסטור מוגדר על ידי create store, יש לנו פה reducers, יש לנו apply middleware שמקבל את כל המידלווירים שלנו, ואנחנו רוצים גם להאזין לשינויי רידאקס על ידי אותו כלי. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים להוסיף כאן פונקציה מיוחדת שמגיעה מהכלי הזה. הפונקציה נקראת compose with dev tools. אם אני אנסה להוסיף אותה כאן, compose with dev tool, אני רואה אותה כאן. אבל מה הבעיה? הבעיה היא ש-create store לא מקבלת עוד create with dev tools, והדבר הזה הוא לא בדיוק middleware. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להשתמש בעוד פונקציה שנקראת compose. הנה היא כאן. Compose מאפשרת לנו גם לחבר middlewares וגם לחבר development tools. ופה אנחנו מחברים את ה-compose with dev tool. הוא מגיע מ-Redux dev tools extension שראינו, וה-compose מגיע מ-Redux. אז הנה חיברנו אותו, וכעת אם אנחנו חוזרים, בואו רגע נרפרש, אנחנו רואים שהוא נדלק כזה בירקרק עם אדום. אוקיי, זה אומר שהוא מאזין לאתר הזה ומבין שיש פה בעצם פעילות של רידאקס. אבל לפני שנעבור ונראה איך עובדים איתו, איזשהו משפט לגבי זה. הכלי הזה זה כלי שזולל פרפורמנס, והוא לא מתאים למצב פרודקשן. אנחנו לא כל כך רוצים בפרודקשן להדליק את הכלי הזה. לכן מה שכדאי לנו לבצע זה איזשהו בדיקה. האם אנחנו נמצאים כרגע בדיבלופמנט או בפרודקשן, ולפי זה לדעת האם אנחנו רוצים להדליק את הכלי הזה או לא להדליק את הכלי. בואו ניגש לקונפיג, ובואו נוסיף, האמת בואו נוסיף כאן בקונפיג איזושהי הגדרה public is development, ונכניס לתוכו את הביטוי הבא, process env node env, האם זה שווה לדיבלופמנט. אם זה true, זה אומר שאנחנו בדיבלופמנט. אפשר כמובן לשכפל את זה לפרודקשן, ולבדוק האם אנחנו בפרודקשן. ואז אפשר להשתמש או עם זה או עם זה במהלך האפליקציה שלנו. אבל עכשיו בקונפיג יש לנו יכולת לדעת האם אנחנו בדיבלופמנט כן או לא. לפי זה אנחנו יכולים לבצע פה איזשהו if, ולפי זה ליצור את הסטור. אני אעשה את זה באופרטור טרינרי אולי. הפונקציה מחזירה store enhancer, אוקיי, בסדר. בואו נבדוק, נגיד לו פה שאנחנו רוצים לבדוק את config, config מי, config שלנו, איפה הconfig שלנו? לא מוצא לי את הconfig שלנו, למה אתה לא מוצא לי אותו? בואו נלחץ עליו double click, אולי כאן הוא ייתן לי, הנה הוא פה. זה הקונפיג שלנו,
config.isDevelopment. אם כן, תן לי את זה. אם לא, תן לי איזה undefined, אז אנחנו בעצם לא שולחים שום דבר כ-enhancer. יופי, אז עכשיו חיברנו את זה, אנחנו כמובן כרגע כן נמצאים ב-development, אז הכלי יעבוד. בואו נבדוק, נחזור לפה, נרפרש, ואנחנו רואים שהכלי הזה דלוק. מה בעצם אנחנו עושים איתו? קודם כל, לחיצה